מכתב תודה לעצמי על השנה שעברה. ליאם היקר, אני רוצה להודות לך שהמשכת לצעוד בדרך, שהאמנת, שעשית את הכי טוב שלך ולא ויתרת גם ברגעים שלא היה קל. אני רוצה להגיד לך תודה על המאמץ שהקדשת לתהליך, על הנחישות והאמונה וההקרבה ועל זה שהתקבלת לזל. אני רוצה להגיד לך תודה על זה שנתת עוד שנה מדהימה בעבודה, למדת ובנית את עצמך ואת הכישורים שלך, עשית דברים משמעותיים וכן, גם הרווחת כסף. Il aimait le sport et l'art par-dessus tout. Liam Schrem, 25 ans, serait certainement venu à Paris pour les Jeux Olympiques. Allier les activités sportives et artistiques, Liam l'avait également réalisé avec son propre projet, le Splash Project. Le but, inviter des artistes locaux à peindre des terrains de sport et des centres communautaires dans tout le pays. אני רוצה להודות לך שתרמת מזמנך לקהילה ועשית דברים בלב שלם, ללא צורך או רצון לקבל בחזרה. כיף גדול שכולכם פה, באמת מרגש מאוד לראות את כולכם. אני אסביר לכם כזה בקצרה איך הכל התחיל. הכל התחיל שנחשפתי למגרש בפריז, מגרש מעוצב כזה בין הסמטאות עם בתים לבנים ברקע, צבעים בוהקים, כתום, סגול, וזה פוצץ אותי, כי אני נגנבתי. אני רוצה להודות לך על התמדה בשגרת חיים בריאה, באימונים ותזוזה, על שינה נכונה, על חיוביות ואופטימיות, על הכלה והקשבה לסובבים אותך, ועל כך שאתה הולך אחרי הערכים שלך וממשיך לסלול את הדרך שלך כל הדרך למעלה. בסופו של דבר, הכי חשוב זה שהמגרשים האלה, הצבעוניות הזאת, זה נותן מקום לילדים, למבוגרים, לנשים וגברים, יהודים וערבים כאחד, לבוא למגרש, להביא את עצמם לידי ביטוי, לשחק, ליהנות, לחוות ולצמוח דרך הספורט. כשבא בחור צעיר כמוך ועושה כזה פרויקט ונותן להם להתבטאות ככה, אתה רואה אותם. זה כוח של נתינה, ואת זה הם לוקחים הביתה בגאווה שהם יודעים שהם חלק מפרויקט שעיריית תל אביב עשתה. אז אשריך, אחי. כל הכבוד. כל הכבוד. במקום הראשון, ספלש. חשוב לי גם להגיד לך תודה נוספת על כך שאתה לא שוכח ליהנות מהחיים ומהדברים הפשוטים. תודה על האהבה שאתה מעניק, על צחוק מתגלגל, על שטויות, על טיולים, על שמחה וחוויות לחיים. תודה על מי שאתה והייחודיות שלך ועל העשייה שלך. תודה שהשארת את עצמך, למדת דברים חדשים, התנסית בדברים חדשים. ליאם. יצאת מאזור הנוחות שלך אין ספור פעמים, וזה היה מעולה. השגת את מטרותיך. תודה על כל יום שעובר, שאתה גרסה טובה יותר של עצמך. אח שלי, אמרתי לחבר אתמול, הלאה, אני עשיתי את שלי. המטרה שלי בחיים האלה זה לעשות משהו, להעניק השראה ולתת לאחרים לעשות את זה טוב יותר. מבין, אני התחלתי פה, פתחתי דלת, הענקתי השראה, המשכתי הלאה, גרמתי לאנשים לפקוח את הראש שלהם, ואז הם לוקחים את זה ומשפרים את זה. אתה מבין? זה היופי בחיים האלה. תדע רק שהם גידלו אותך. ציון. ויש לו ילד שאנחנו מכירים הרבה שנים, החבר הכי טוב שלו, ליאם. וליאם זה החבר הכי מושלם, אבל יש לו הכל. מדי, מצלם זה הדבר הזה. מדי, מצלם איפה לוחצים פה? איפה לוחצים פה בדבר הזה? מה זה פה? מה זה פה? ליאם.